בא לראות אותנו. אנחנו רואים אותנו? פותחת הבוקר השמיני בעוצר אומרים לי תקשיבי כל האולפנה דורשת פתחי כבר יא רבי חם לא נורמלי בא לי ברד המכונה עובדת לקחנו את ג'סי והרמנו הכתרה שלא תיתן לכן לנוח מה שהולך לקרות כאן אינשאללה אין לנו ביטוח הרמנו הכתרה של השמחות כולן כבר מחכות, תגידו מי לא בא מדובר כאן בשמינית השפב כל בת כאן זהב וזו רמה יאללה הרמנו הכתרה של השמחות כולן כבר מחכות, תגידו מי לא בא מדובר כאן בשמינית השפב כל בת כאן זהב וזו רמה יאללה והשירותים עברו כאן שיפוצים הם נראים כמו מקרה והיה כאן פורץ הוא לא נכנס בדלת והספה הכי יפה באולפנה הרמנו הכתרה של השמחות כולם כבר מחכות תגידו מי לא בא מדובר כאן בשפינית השפב כל בת כאן זהב וזה רמה יאללה הרמנו הכתרה של השמחות כולם כבר מחכות תגידו מי לא בא מדובר כאן בשמינית השפב כל בת כאן זהב וזה רמה יאללה וואלה כזה שמיני אגדה כל אחת רמה שלא נדע בבדר תשפב כולן באות לא יהיה מקום למאחרות וואלה כזה שמיני אגדה כל אחת רמה שלא נדע בבדר תשפב כולן באות לא יהיה מקום למאחרות